הטוויטר של הרב לייטמן. אם אנחנו רוצים לגלות בתוכנו את הנקודה שבלב, חלק אלוקה ממעל, זרע של השפעה, עלינו להשקיע בכך הרבה מאמצים ולעזור זה לזה בקבוצה. אנחנו מגדלים בתוכנו את כוח ההשפעה מטיפת הזרע התמונה בנו עד לשאה המלאה שלה, המכונה נשמה. הבורא לא מתגלה בצורה כזו שכביכול הוא היה במקום רחוק כלשהו ואני סוף סוף באתי ומצאתי אותו. אני צריך להרגיש את הבורא בתוכי, להרגיש בתוכי את תכונת ההשפעה. האם הבורא קרוב אליי או רחוק? האם אני רוצה להיות כמוהו בכדי שתכונת ההשפעה תשלוט בי? תפילה היא עבודה שבלב, כיוון שהשכל מתנגד לה, עלינו ללכת נגדו. אני מבקש מהבורא את מה שהטבע שלי מתנגד לו. כל תפילה דורשת מאיתנו עבודת לב מיוחדת. איני רוצה להבין בשכל שכדאי לעבוד את הבורא, אלא אני רוצה לעבוד באמונה למעלה מהדעת.